שלום, היום אני מראה לכם תרגיל לכאבי גב תחתון. התרגיל נקרא תרגיל פיתול אלכסוני. הוא בנוי משני שלבים. שלב ראשון, אנחנו נביא ברכיים אל בית החזה, נקרב אותם. ניקח נשימה, ובנשיפה נקרב את הברכיים כמה שיותר אל בית החזה. אנחנו נחזור על זה מספר פעמים. המטרה של התרגיל ליצור מרווח בין החוליות, וכך ייווצר פחות לחץ על העצבים שיוצאים מהדיסקים שנמצאים בין החוליות. לאחר שעשינו 5 פעמים, אנחנו נשמור את הברכיים במצב הגבוה ביותר שאליו הגענו, נפתח ידיים לצדדים ב-90 מעלות, ניקח נשימה, ועם הנשיפה נוריד ברכיים לצד אחד, עד איפה שאנחנו מגיעים. מאוד חשוב להשאיר את השכמה הנגדית צמודה אל המזרון. אם השכמה לא נצמדת למזרון, אנחנו נוותר על הפיתול ברגליים ונשאיר אותם במקום הכי גבוה שמגיעים אליו. את הראש אנחנו נסובב לצד הנגדי לברכיים. ניקח נשימה עמוקה, ובנשיפה ננסה להוריד את הברכיים עוד סנטימטר. נחזור על זה 5 פעמים. במצב הזה נוצר פיתול של עמוד השדרה, החוליות מתפתלות זו על זו, נוצר מרווח בין החוליות, ויש יותר מרווח לעצבים לעבור כדי להצלב את המקום. נוצר פחות לחץ, וכך הכואב גם יורד. אנחנו רואים שיש עוד שרירים שמשתתפים, זה שרירים שנמצאים פה על הישבן, והם גם כן נמתחים, שרירי האיליופסואס, ומאפשרים גם מתיחה טובה יותר. כל השרירים הצדדיים גם הם נפתחים, וגם מאפשרים רווחה טובה יותר של הגב. נביא ברכיים אל בית החזה, נחבק אותם אלינו, ונמשיך על הצד השני. נקרב את הברכיים אל בית החזה, נפתח ידיים לצדדים ב-90 מעלות, ניקח נשימה עמוקה, ונפיל את הברכיים עד המקום שאליו הם מגיעים. נשמור את השכמה צמודה אל הרצפה. אם יש מישהו שיכול לתמוך בכם ומעט למתוח אתכם עוד יותר בנשיפה, אתם תרגישו מאוד כיף, השרירים יימתחו, וזו הרגשה מאוד נעימה. אחרי 5 פעמים אנחנו נחזור ברכיים אל בית החזה, לאט נשחרר. תודה רבה.